אני ישראל מינץ מראיין את תסיר ציון מר יעקב לאש, אחד מפעילי אסירי ציון וברית המעצות בארץ. הוא הינו מזכיר הארגון של אסירי ציון. אני מראיין אותו מטעם המדור לתיעוד בעל פה של מכון ליהדות זמננו של האוניברסיטה העברית בירושלים. היום 13 ביוני 1978. היום מתקיים בדירתו של מר לאש בהרצליה. מר לאש, את תוכנית הרעיון הסברתי לך, ולפי הפרקים שבו נתחיל להקליט את תשובתך. בהצלחה. אתה רשאי לדבר באחת מהשפות הכי נוחות לך, החיל, ושזה הכי רצוי, בעברית, יידיש, רוסית, גרמנית ואפילו ליטאית הולטת שאתה שולט בהן. בבקשה, אדוני, ספר על עצמך בראש ובראשונה. אני נולדתי בשנת 1916 בעיר יקטרינסלב. עכשיו זה קוראים דניפרופטרובסק. בזמן שהייתה הווקציה גדולה של יהודי ליטא בזמן המלחמה הראשונה. ההורים שלי חזרו לליטא ב-1921, שהייתי בגיל של 6. המשפחה שלי הייתה משפחה יהודית טיפוסית מליטא. הונחתי במסורת יהודית מובהקת. בילדותי ביקרתי קודם כל את החדר המפורסם שהוא היה אז. איפה זה? באיזה עיר? בעיר שבלי שבליטא, עצמאית. אחרי כן ביקרתי בית ספר עממי ביידיש, ומשם ביקרתי בית ספר עברי על שם תלמוד תורה, ובשנת 1927 התחלתי ללמוד בגימנסיה העברית בשבלי, גימנסיה של תרבות. האווירה שהזכרתי הייתה אצלנו בבית מסורתית. מה זאת אומרת מסורתית? מסורתית. המשפחה הייתה אדוקה, חרדה, או שגם היו אדוקים וגם אווירה לאומית, ציונית הייתה. אני הייתי רוצה לדעת על זאת, תספר. המשפחה שלנו הייתה שלנו לא אדוקה, אלא הייתה לאומית, מסורתית. ידענו מה זאת אומרת נרות, שבת, הלכה בית הכנסת. אני אישית כבר מגיל 10 השתתפתי במקהילה של בית הכנסת הגדול בעיר שבלי. הייתם אחד הסולנים הכי גדולים ומפרסמים בעיר שלנו. זה השתתפותי במקהילה בבית הכנסת, והליכה בבית ספר יסודי על שם תלמוד תורה, פלוס החינוך שקיבלתי בבית, זה הכל הכניס בי את השאיפה, את הרקע המוסדי, הלאומי, הבריא. זאת אומרת, אז כבר הצטרפת וחלמת על ציון. זה היה הרקע של הרגשה לאומית. נכון, כבר בגיל 12, לפני בר מצווה, הצטרפתי לתנועת הנוער הציוני בעיר שבלי, תנועת נוער שקראו אז בשם ביתר, על שם יוסף טרומפלדור. ומשנת, זה ב-1929, ומשנה הזאת
נהפכתי והייתי לציוני, וכך הם כל חיי. ואתה ממשיך באותה מסורת, באותה אסכולה של ביתר, כן? ללא כל ספק שככל צעיר, אשר חונך על ברך איזושהי תנועה מסוימת, בדרך כלל, סופג בי לתוכו בשנים הראשונים את זה, את הכי, את זה מה שסופג, וזה נשאר כמעט לכל החיים. כמה מלאף שהשתדלתי גם כן להשכיל, לעמוד על כל התנועות הנוער והתנועה הצינית בכל הגיוונים שלה. ודווקא המצב של יהודי ליטא אחרי המלחמה השנייה, שכמעט כולה חוסלה על ידי הגרמנים, ואחרי המצרים המונים שהיו בין פעילי הציונים בליטא עם כיבוש ארצות הבלטית על הסובייטים, זה עוד יותר חיזק אצלי את הדעה הלאומית הבריאה החזקה איך שאני מבין אותה. אבל זה עוד נחשוב. ידידי יעקב, אתה עשית קפיצה גדולה מאוד וכבר גמרת מלחמת העולם השנייה. ברצוני לשאול אותך, אולי אתה זוכר מי היו ממייסדי התנועה הציונית בעירכם וגם תנועת ביתר, מי היו חניכיך? ואני הייתי רוצה שתעלה את שמות האנשים שאולי הלכו לעולמם ובזה ננציח את זכרם. תספר על התקופה הזאת וגם תספר לנו אם היו תנועות נוער ציוניות ותנועה ציונית נוסף לביתר, זאת אומרת חוץ לביתר, מה היה שם? על זה תדבר בהקף רחב, יש לנו זמן ויש לנו אפשרות לרשום את כל הדברים האלה, וזה צריך בשביל ללמוד את ההיסטוריה של הימים ההם, בבקשה. העיר שבלי שבליטא הייתה עיר ואם בישראל. בעיר זו התגוררו עד המלחמה השנייה כ-8,000 איש. אני מדבר על יהודים. צריך לומר שיהודי שבלי, זו הייתה יהדות מופארת כמו כל יהדות ליטא בזמנה. דרך אגב, אחרי כיבוש פולניה על ידי הנאצים, אמר אז הציוני הדגול, אחד ממנהיגי הציונות, ז'בוטינסקי, שני, את הכתר של יהדות פולניה, אשר נבשה על ידי סובייטים, אני זמנית שם על יהדות ליטא קטנה, למרות שרק בת 160,000 איש. זאת אומרת, העברה בשבלי, כבכל ליטא, הייתה העברה לאומית בריאה. ואת התודעה הלאומית שלי אני לא רוצה לייחס רק לתנועה של ביתר, של ז'בוטינסקאית. בדרך כלל בשבלי היו הרבה תנועות נוער. אתה זוכר? משומר הצעיר, מכבי הצעיר, החלוץ, מהמפלגה הדתית, מזרחי שקראו לה, וכל העיר היה עמוס מהנוער הלאומי הזה. בתנועות נוער שלנו, בכל תנועות נוער, או בשם הצעיר, בביתר, במכבי הצעיר, במזרחי, אנחנו ידענו רק לדבר בעברית. היית כולנו כמעט, היינו בני וחניכי בתי הספר העבריים, והתיכון העברי בשבלי. דיברנו עברית בערב בבית עם ההורים יידיש. פרט כמובן השפה הממלכתית הליטאית. תסלח לי, שיתפתם פעולה בין הארגונים הציונים של הנוער? או שכל אחת
שטייפת עשה את הפעולה שלו. הדבר הזה מאוד חשוב כדי ללמוד על האווירה של התנועה. אם לא היו תנועות יותר מדי קנאיות, הלא יש, אתה יודע שיש אנשים שמתוך אולי אי תפיסת אי הבנה נכונה, אז הם עושים פעולות לחוד, כל אחת לחוד. זה מאוד חשוב לדעת. מה הייתה האווירה שם? כשאני מסתכל אחורה, אני צריך לומר ולגוע עובדה. ואני חושב שזה שייך לכל ליטה קטנה דאז. שכל תנועת נוער ציוני בארץ ובשבלי, איפה שהתגררתי, פעלו ופעלה כל אחד בנפרד. אם אני מסתכל אחורה ומשווה עם המצב אשר בו אנחנו ניתן היום, ואת תנועות הנוער שבישראל, זה הבדל ענקי בין דאז ועכשיו. כל תנועת נוער בליטא עד פרוץ המלחמה השנייה, עד הכיבוש הסובייטי, פעלו במרץ, בתחושה כאילו רק היא צודקת, עם המודיעינים שלהם, עם הספריות שלהם. המלחמה המחשבתית הייתה די ברורה וחזקה. ושהציונות אז שגשג בכל המובנים. אני נזכר שאנחנו היינו עומדים לפני בחירות לקונגרס הציוני, איזה מאבק, מאבק חריף מאוד, בין המבוגרים ובין הצעירים. המאבק משפטי, רעיוני. זה מראה עד כמה הציונות אז הלך להתפתח בכיוון בלתי רגיל למעלה. שעכשיו הנוער לא יכול לשאול להם איך אנחנו אז היינו פעילים. אנחנו צעירים השגנו את הכספים המינימליים על מנת לחזק ולחזיק את המדענים. היינו דפיציטים גדולים. אנחנו ידענו ביום לעזוב את הגימנסיה ובית הספר, לבוא למדון, לשטוף את הרצפה, לעשות כל מיני תיקונים, אמרה בערב שכל החברי התנועה, הכן, באים, ימצאו כן יפה, מסודר, עם ספרייה, עם עבודה פעילה. כל היוזמה הייתה בידינו. וזה מאפיין את התנועה הציונית, את הנוער, מאותם הימים. ולכן אני אומר, מזכיר, לצערי הרב, לא היה קשר הדדי בין תנועות הנוער, ושהיה מאבק חריף בין כל התנועות, בין הארגונים, כמו שהיה בכלל מאבק בהסתדרות הציונית דאז. ואתה יכול לקבוע ללא שום אפליה איזו תנועה הייתה הכי מפותחת בעירכם מתנועת הנוער? לא משום שאתה השתייכת לביתר, אתה באופן אובייקטיבי, מתוך מבט לעבר, אתה יכול להגיד את זה? כן, דומני שביר שלנו, מתנועת הנוער הכי חזקים, זה היה ביתר והשומר הצעיר. השומר הצעיר. כן. אולי אתה זוכר בערך כמה חברים היו בכל תנועה הזאת, והשומר הצעיר, אצלכם? עשרות, מאות חברים, זה חשוב מאוד. אני מתקשה לומר כמה חברים היו בתנועת נוער השומר הצעיר או אחרים. אבל מה שנגיד לביתר, בו אני השתייכתי,
היו מ-150 עד 200 בחורים בחורות מאורגנים עם פעילות יומיומית קטנטנית אם זה יתבטא בארגון טיולים במחנות קיץ לכמה ימים אם זה יתבטא באספת כספים לקרן קיימת ואחרי כן כהשתייכות הביתה לקרן תל חי אם זה יתבטא לעזרה למבוגרים של התנועה בו אני השתייכתי תגיד לך בבקשה, מה הייתה העבודה התרבותית בארגונכם? הייתה איזו הסברה, לימודים איזה מקצועיים של היסטוריה של העם היהודי, של הציונות על ארץ ישראל? אני מבקש מאוד שתזכור בזה ותספר לנו. פרט מהתודעה הלאומית הציונית הכללית שאנחנו קיבלנו בבית הספר בתיכון, היינו מתעסים בערב אצלנו במועדונים. הכן בו אני שייכתי, ובו אני בזמן מסוים, בתקופה מסוימת, הייתי מפקד של הכן, של הכן כולו בשבלי, ואחרי שמזכיר של המחוז, נהלנו עבודה תרבותית די מקיפה. היו כיתות לפי הגיל, ואני זוכר מהיום, היינו עוברים את היסטוריה הציונית לפי ספרו של יצחק גרינבוים. יצחק גרינבוים, זכרו לברכה כן. ומעליו, ספרו של הרצל וטרומפלדור, שזו התשתית של כל העבודה התרבותית שלנו. מדי שבת בשבת היינו הולכים מסיבות שבת בהשתתפות כל הקן, מקטן עד גדול. מה זאת אומרת? החברים שלכם היו בגילים שונים בביתר? כן. לביתר השתייכו צעירים מגיל 8 ו-9, שנקרא אז ביתר הצעירה, עד גיל של 18 ו-19. היינו מוצאים עיתונאי קיר, חודש בחודשו, מפיצים את העיתונות של התנועה שלנו ברחוב. ואיך שהזכרתי, הייתה לנו תוכנית מדויקת עם עבודה תרבותית. בשעה זו, ביום זה, כיתה זו או אחרת, ובשעה זו, ביום זה, כיתה זו או אחרת. וביום שבת, מסדר כללי של כל החברים, על נושאים כלליים של כל הקן, בצירוף, נושאים ספציפיים מהתקופה ההיא. יש לי שאלה עליך, אני לא כל כך מצא בתנועה הזאת, הנוער, אני יודע, הארגון של הנוער היה נקרא ביתר, והמבוגרים זה היה נקרא חירות, או רוויזיוניסטים, אני זוכר את זה, איזה היה השם הרשמי. ועוד דבר, אולי אתה תדע לספר, מישהו דאג אחרי שנכנס שם הצבא האדום, מישהו דאג לשמור לפחות על הארכיון שלכם, להבריח את זה לרוסיה, ואם היו לכם קשרים חיצוניים עם העולם החיצוני, עם התנועה הציונית העולמית, עם החירות העולמית. איך שהזכרתי, הנוער בתנועה עד גיל 17-18 נקרא על שם יוסף טרומפלדור, ביתר. אחרי גיל זה הוא עבר לתנועה הרוויזיוניסטית.
עכשיו קוראים לזה חירות. אז חירות לא היה, קראו רוויזיוניסטים. ציונים רוויזיוניסטים. רוויזיוניסטים, כן. רוויזיוניסטים. עם פלישת הסובייטים בארצות הבלטיות בליטא, בשב לעירנו, ב-1940 נסגרו כל תנועות הנוער הציוני, הוצאו כולם מהחוק. חלק מהארכיב של התנועה שלנו, למשל, נגבר, נטמן באיזשהו מקום, יחד עם הדגל הלאומי שלנו, בעיר, בצנצנת, אני מתכוון לדגל, הדגל נטמן בצנצנת, יחד עם חלק בחסינה, לא בחסינה, מברזל, יחד עם המסמכים הכי חשובים שלנו, הוטמן באדמה, אבל אנו עד עכשיו לא יכולנו לדעת את גורל המטען הזה. תסלח לי, יעקב, אני שאלתי על זאת בכוונה, משום שב-1940 לברכותה הגיע בחור מעיר חן, אני שכחתי לצערי את שמו, הוא היה נגר, פועל, היה בעל מקצוע יוצא מן הכלל, והוא סיפר לי שבתנועת ביתר דאגו שהארכיון יישמר. שאלתי אותו באיזה מובן, הוא אומר, תמן את זה באדמה, בכל מיני כלים, שהדבר הזה. אז אני משום כך שאלתי אותך, משום שרציתי באמת שמישהו עוד יאשר את הדבר הזה, ואולי אימתי נצליח למצוא, משום שהארכיון הזה יש לו בטח חשיבות לבן. אני מודה לך שאתה זוכר את הדברים האלה, וזה באמת, ידעתם לדאוג לעתיד. רצוי למוד עכשיו על בעיקר מילים על התקופה הסובייטית. על אותו היום... תסלח לי. עד התקופה הסובייטית אני מעוניין לדעת בשביל המחקר הזה, הרעיון הזה, ידוע לך על איזה שהם קשרים עם הציונות העולמית, הקשרים האלה. אתה זוכר אותם? ידוע לך על הקשרים האלה? לפני פלישת הסובייטים לליטא, לארצות הבלטיות, עמדתם בקשרים עם התנועה הציונית העולמית? השאלה היא קצת לא ברורה, אבל אני צריך להבהיר. אבל אנחנו היינו רק כן או חלק מהתנועה הציונית הרוויזיוניסטית בליטא. כן. הקשר נמדד לא על ידי הכן של איזה סניף. הקשר היה בין המרכז של ליטא עם המרכז העולמי. כן, מובן. לנו ישיר הקשר לא היה. הקשר הישיר היה לנו בזה שאנחנו כמזמן נזמן באו לליטא ובישבלה מנהיגים ציונים מפורסמים, וביניהם... ביניהם מי? זאב ז'בוטינסקי כמה פעמים. כן. דוד בן גוריון לא בעיר שלנו. זאב... רוברט שטריקל מווינה, גרוסמן שהתפלג מהתנועה הרוויזיוניסטית, ואחרים, כן. גם ביקר אצלם פעם אחת אבא אחי מאיר. מאיר צפל. כן. ועוד כמה אישים שאני עכשיו מתקשה לזכירם. תמשיך בבקשה. פרק בפני עצמו. זה מצב הנוער הלאומי הציוני עם הכיבוש הסובייטי בארצות הבלטיות.
וברשבלי. כמו עכשיו אני זוכר אותו היום, כמעט אחרי שבוע שהסובייטים פלשו לליטא, אנחנו הומדנו אחרי החוק, ביקר אותנו בחשאי נציב ביתר ליטא, זאת אומרת המנהל או יושב ראש התנועה הביתרית בליטא, יוסף גלזמן, שהרחן פורסם כאחד הלוחמים הכי מובהקים ומפורסמים בגטה וילנה, ושעליו הוזכר בספרו אבו קובנר. יוסף גלזמן זה שהיה בגטה וילנה יחד עם כל נציגי תנועת הנוער הציוני ואפילו קומוניסטי, מלא תפקיד של, עם המלכאות, אפשר לומר, שר ההגנה, המלחמה של המחתרת בווילנה, והוא נהרג וחוסל עם החוליה שלו במאבק עם הנאצים באחד של יערות ווילנה. אז איך שהזכרת, הוא ביקר אתנו אחרי כמה שבועות שהסובייטים פלשו לליטא, וכאן ביקר אתנו חברי וידידי שמלא תפקיד חשוב בתנועות הנוער הציוני ובביתר בליטא, יחזקאל פולירביץ', ששם ממלא תפקיד של יושב ראש ארגון אסירי ציון בברית המועצות. אדם מאוד מכובד כאן. אנחנו תסבנו בגן של הבית שלי. היו כמה אנשים וסיכמנו על הפעילות המחתית שלנו להלן. ארגנו כמה קבוצות, ובקבוצה שלי, שאני הייתי אז אחד מפקדי ביתר ליטא, השתייך גם חבר כנסת דאשף, עורך דין דוב שילנסקי. הפעולה שלנו בזמן הכיבוש הסובייטי התבטאה בזה שאנחנו נפגשנו בחשאי קבוצות קטנות, נערים ונערות, חיזקנו את הקשר בינינו על מנת קודם כל שאנו בעצמנו נדע איך לפעול, שאנו בעצמנו נדע קודם כל לגבש קבוצות כאלה על מנת להפיץ את הציונות ואת האמון בין הנוער שהיה קצת רחוק מהציונות. זו הייתה משימה לא כך פשוטה עקב הבולשת הסובייטית, עקב זה שלצערנו הרב נמצאו צעירים מבין יהודים אשר עקבו אחרינו מיום ליום ומשעה לשעה. ואחת הפעולות שלנו הייתה לפגש באיזו צורה שהיא לקבל הנחיות מהמרכז המחתרתי השפעה אז בווילנה בראשותו של יוסף גלזמן זכרונו לברכה, אשתו פגשתי שבוע לפני פרוץ המלחמה בין ברית המועצות בגרמניה בווילנה. היה לנו קשר עם המרכז של תנועת הנוער שלנו, קשר אישי, כמובן ללא כל מכתבים. נפגשנו
והשנה הראשונה של הפלישה הסובייטית עברה אמנת ההתארגנות המחתרתית בינינו. אנחנו פתאום עמדנו לפני מצב חדש בכלל. אם עד הכיבוש הסובייטי היינו חופשיים בעבודתנו היומיומית, בעבודתנו הציונית הלאומית, פתאום אפשר לומר. אנחנו עמדנו לפני בעיה קשה ומסוכנת. איך לפעול, איך לנהג בתנאים מחמירים וקשים עוד. אנחנו ידענו שבשל פעולה כלשהי, לא רק פעולה, עקב רעיון כלשהו ציוני, אנחנו יכולים להיעשר על ידי הסובייטים. והשנה הראשונה עברה בשלב של התארגנות, בשלב של לימוד התנאים המחתרתיים, הקונספירציה, כדי לדעת איך לפעול, איך נהג, כדי לחזק את התודעה הציונית בקרבנו אנו ובקרב הנוער אשר מסביב מסביבנו. יש לי שאלה, איך אסרו את התנועה הציונית בעירכם? הייתה איזה פקודה, איזה צו, מודעות בעיר, הזמינו את המנהיגים של התנועה הציונית לאיזה מסע סובייטי והחתימו אותם על זה שהם מתחייבים לא להמשיך בפעולה הזאת? איזה צורה זו הייתה של חיסול הצורה הלגלית של התנועה הזאת? אולי אתה זוכר. היות ולמרות זה ששבלה הייתה עיר ואם בישראל, אבל יחסית הייתה עיר לא גדולה. כן. עם 35,000 איש. וכל יהודי הכיר אחד את השני. בייחוד הכירו את הפעילים הציונים עם הנוער והן מהבוגרים, מבוגרים. לא צריך להיות מודעות על זה. בדרך כלל, כשאנחנו יודעים, מחיים שעברו עלינו, שהסובייטים לא מפסינים על אופן הפעולה שלהם. האם בלילה אחת עוצרים וזה נגמר. מקבלים את הידיעה, את מי צריך לעשות, וזה הם עושים. עם הכיבוש הסובייטי בשבלי, התחילו המצרים המונים של הפעילים הציונים מכל השכבות. בייחוד אלה שאיתם הייתה איזה אימות אימות הייתה מה אומר לא אופיינית, אבל אימות פתאומית כזו. בין מי ומי? בין הנוער הציוני והנוער היהודי הקומסומול. הלא ציוני. למשל, באחד הימים לזכר יוסף טרימפלדור, שסובייטים כבר עמדו בווילנה, אבל לא היה עוד כיבוש סובייטי ממש רשמי. החבר וראי, הסיר ציון אייזיק לויטן, תקף בישרה שהוא את המשטר הסובייטי. אז פרצה תגרה שם במקום, ומובן מאליו שהסובייטים באו, אז הוא היה בין הראשונים אשר אסרו אותו. אותי אישית למשל לא אסרו, מפני שכביכול אני הייתי מהמעמד של פועלים בינוני. והיו לי קשרים טובים אישיים מהשמאל, אשר לא השתייך לתנועה הציונית, ולכן פסחו עליי בימים הראשונים, ולא נאסרתי. אבל התחיל גל המצרים של
העשירים כביכול של הבורגנות, בורגנות היהודית, ואיתם גל המצילים של הציני הפעילים שנותרו עוד בחופש במרכאות. גם אני הייתי בין המועמדים למאסר, אבל קיבלתי עוד ממקום מסוים שהדעתי אישית, וברחתי מהעיר שלי בצורה מאוד אופיינית. לקחתי את הבת הקטנה של האחות שלי, ישבתי ברכבת, וכאילו אני אב שלה, ילדה קטנה, נוסע לבקר את מישהו בעיר אחר בקובנה. זה היה שנה, שבוע לפני פרוץ המלחמה השנייה, וכך במקרה ניצלתי אז מהמסר הסובייטי. אני צריך להזכיר, עם גל המצרים של הציונים נסר גם, אז כבר הזכרתי, אייזיק לוטן. ואני וכמה חברים שלי, יוסף זיו, שכבר נמצא בחיים, אולי נזכה בו שם אחד, הוזמנו לחוקר הראשי של NKVD, זאת אומרת המשטר החשאי של ברית המועצות, אמנת להיחקר על החוקר על אייזיק לוטן. והנה כשאני נכנסתי, סליחה, אני צריך להזכיר, טרם שקיבלתי הזמנה רשמית בטלפון, הייתי אז עובד בנק, טרם קיבלתי הזמנה להתייצב ל-NKVD, אין להישאר את הבכי בבית, אבל ידעו וראו במה זה יכול לגמר. זה היה בנובמבר בשנת 40, אמא ואבא זכרונם לברכה שנהרגו ונשחטו על ידי הנאצים, נתנו לי בגדי חורף, תפילים, משחק מהיום, סדר קטן, חיפקו אותי, אני הייתי בן היחיד, וליוו אותי. אין לשער את המצב בבית הקודר הזה. כשבאתי לחוקר, נסדי... לאן הובילו אותך, לבית הסוהר? לא, הובילו למשרד הראשי של... אין כבדה. של המשרד הראשי החשאי של ברית המועצות בישבלי. כן. נכנס לחדר. הרבה אנשים עצבים היו שם בחדר הזה? לא. ישב מולי אדם ממוצא רוסי, תקף קיבל אותי לא בעדינות, אפילו לא אמר לשבת, רק תקף הוציא מהמגירה אקדוח, שם על השולחן ואמר בצורה כזו, עכשיו אנחנו נדבר על אייזיק לוטן, מה אתה יודע עליו? כמובן, שום דבר לא אמרתי עליו שיכול להזיק לו. כשהוא ראה שהוא לא יכול להשפיע עליי בצורה כזו, הוא קם, לקח אקדוח, שם מול ראשי ואומר, אני יכול לעשות את זה בכל רגע. אנחנו יודעים שאתה אחד מהמנהיגים הפעילים של התנועה הציונית בעירך, אבל היות שאתה מעמד כזה וכזה, אנחנו בינתיים לא עצרנו לך, לא עצרנו אותך. אתה מוכרח לומר שהוא היה כזה, כזה וכזה. נבהלתי, אבל לא עד כך שאמר כזה ושקר על החבר שלי, ככה כמו שהם רצו. והוא אמר, בינתיים תלך הביתה. ואחרי חודש, צריך שוב להתייצב. כשבאתי הביתה, אפשר לשער את השמחה הגדולה של ההורים שלי, כן. שקיבלו אותי.
אחרי ביקור נעים כזה בזרות הביטחון החשאי של ברית המועצות. אתה הזכרת רק את אייזק דוויטה, אבל היו מאסרים יותר רחבים, עוד אנשים נעשו. נכון, היו הרבה מאוד אולי אתה זוכר את השמות? היו הרבה מאוד אסירים ועצירים, אבל היות היני התקשור בתנועה עם מייזק לוויטן, אז הם רצו ממני דווקא עדות כזו על מנת... כן, זה מובן. על מנת למצוא איזשהו חומר יותר חמור להרשיעו. אחרי החקירה הראשונה, מובן מאליו שנחיתי כל הזמן בצורה ובמתח. אם הייתי קודם פקיד של בנק פרטי כזה, מובן מאליו שהבנק הפרטי הולאם על ידי הסובייטים, הועברתי לעבוד בתור פקיד לבנק הממלכתי הסובייט החדש. אבל אחרי כמה שבועות, פורטרתי מעבודה עקב העבר הציני שלי. התחלתי לעבוד בבית חרושת. בית חרושת לקרוכמול. למה? תגיד ברוסית, ביידיש. בקמח. למילן, ושם עבדתי בתור סגן מנהל חשבונות. המצרים בשבלי היו מרובים, ביניהם נעצרו יושב ראש ועדת קהילה בשבלי אברמוביץ', לא אוכל לזכר בעוד כמה אנשים. כן, הזכרתי פרט חשוב מאוד. בין הצורים נאסר המנהל של הגימנסיה העברית בשבלי. הגימנזיה היהודית. העברית, כן. עכשיו יוסף רודניק. רודניק זה בשעתו היה חבר של יוסף טרומפלדור. ברוסיה? ברוסיה. ושביקרתי אצלו בבית עד הכביש סובייטי, ראיתי על הקיר תמונה איפה שהוא צלם יחד עם יוסף טרומפלדור. רודניק זה המנהל, אמנם הוא משתייך לצעס, לא התנועה, לא אני השתייכתי, אבל אני צריך לומר, להזכיר שהיה מגדולי הציונים בליטא, אדם מוכשר מאין כמוהו, ידע לעבוד יום ולילה, כאילו הוא היה האויב הרוחני שלי, אבל אני אוהב אותו עקב ההגינות שלו. אתה אמרת אייף, אני חושב שזה במרכאות. במרכאות, במרכאות. זה היה אדם יוצא דופן, ידע לעבוד יום ולילה, עם השכלה גבוהה, והוא היה אחד מהאנשים הציונים שאנחנו באמת לא צריכים לשכוח אותו. ואיתו קרה זה דבר נורא. אסרו אותו הסובייטים עקב פעילות ציונית. ישב בית הסוהר. וכשהתחילה המלחמה בין הסובייטים הרוסים, בין הסובייטים הגרמנים, הם לא הוציאו אותו מבית הכלא, השאירו אותו בכלא, ובגרמנים הם חיסלו אותו.
מהראשונים. יש לי שאלה אליך. בבקשה. מה היה מספר הנוער הקומוניסטי, הנוער היהודי, שהם נאבקו בציונות, שהציונות היה עוינת בעיניהם? זה הייתה להם השפעה ברחוב היהודי לנוער הזה אחרי פלישת הסובייטים לליטא. בדרך כלל אפשר לקבוע שמספר הקומוניסטים בליטא לא היה גדול בכלל, וכולל כבר הנוער. עד הפלישה הסובייטית שלט ברחוב היהודי בליטא, מותחם בשבלי, הנוער הציוני. שליטה מוחלטת. לא רק בשביל זה שהתנועה הציונית הייתה לגלית והתנועה הקומוניסטית הייתה במחתרת. כי צעירים אנחנו נפגשנו עם נוער הזה, אם באים נוער זה יותר נכון, הם יהיו בודדים. ישתדלו בצורה זו או אחרת להשפיע על הציונים, הנוער הציוני, להתאפס ברעיון הקומוניסטי. אבל הם היו רק בודדים. אלא מה? עם פלישת הסובייטים לליטא, עם הכוח הזה, שהתנועה הקומוניסטית יצאה מהמחתרת. איך שהזכרתי, עם הפלישה של הסובייטים לליטא, כשהם באו לשלטון, אז הבודדים הקומסומולים יצאו לעבודה פעילה. להם היה כוח, להם היה שלטון, והם התחילו לגייס בצורה זו או אחרת את הנוער. הציוני. השתדלו יותר נכון. אולי היו בודדים, אבל לא יכול לומר שאין להם את ההשפעה המכרעת על כיוון המחשבה של הנוער, הנוער שהיה ציוני עד פלישת הסובייטים בליטא. בודדים כן. כן, בדרך כלל לא הייתה להם שום השפעה. חלק גדול מהנוער הציוני שלא יכול, פחד להיות פעיל בתנועה המחתרתית של הציונית, בכלל התרחקו מכל פעילות, אבל לקומסומול, לתנועה, למפלגה הסובייטית, למפלגה הקומוניסטית, לא פנו ולא הצטרפו. רק בודדים. יש לי שאלה כזאת, בשנות פעולתך לפני מלחמת העולם השנייה, מה היה הכיוון של הכשרת הנוער לשם עליית לארץ ישראל, ומה היה ההיקף של העלייה לארץ ישראל? האם זה היה בהיקף התפקידים של ביתר? מה מאליו שהמגמה הסופית הייתה עלייה? ולפיכך בביתר, מחלות נות נוער, היו הכשרות עירוניות. בשיתוף עם החלוץ או לחוד? לא, כל תנועת נוער לחוד. הכשרה רוחנית מקצועית, גם בעיר וגם בכפר. גם הכשרה פיזית. כן, עבודה בכפר עם כל המשתמע מזה. כן. גם בעיר, כל עבודות פיזיות, רק פיזיות.
זאת אומרת, להכשיר הקרקע לעבודה פעילה, פוריה, כשיבוא לישראל. להיות פועלים בארץ. כן, לא כל ספק. כן. וזאת המגמה הסופית של כל בחור וצעירה שהשתייך לתנועת בית"ר בליטא. אבל רק בודדים זכו לעלות בשל כמה סיבות. קודם כל, הייתה סיסטמה של סרטיפיקטים, רישיון מצד הממשל הבריטי ליהודים. ככה וככה אנשים יכולים לעבוד ישראל. צריך לומר את האמת, זו עובדה היסטורית, מבלי להיכנס עכשיו מבחינה פוליטית, מפלגתית, היות ברשות של הישראלית בליטא דאז, אשר פעלו בעניין העלייה לישראל על ידי סרטיפיקט, על ידי הרשיונות. הרשות הזו נמצאה אז כמעט 100% בשלטם של מפלגת הצ'אס, גם חלק מהציונים הכלליים, והם חילקו את הסרטיפיקטים. מובן מאליו שהחלק הכי גדול הם קיבלו. בודדים בודדים קיבלו מבית"ר. זו עובדה. ככה זה היה. יש לך הרגשה שקיפחו את זה. ללא כל ספק שהיה קיפוח בכיוון זה, וכמה חברים שלי וחברות שעלו לישראל עלו לא על ידי סרטיפיקטים, על ידי עלייה בלתי לגלית דרך אוסטריה. ביניהם דרך אגב האח של המנהל מגימנזיה, רודניק, שהוא גר כאן, ועוד כמה חברים וחברות שנמצאים כאן, דרך אוסטר, בעלייה בלתי לגלית. זאת אומרת, העלייה לישראל לתנועת נוער של ביתר כמעט הייתה חסומה. לא הייתה לנו דריסת רגל. יש לך עכשיו שאלה כזאת. מכל מה שסיפרת, יש לראות ויש להבין שהתנועה הדומיננטית בין הנוער היהודי וירחם זה היה התנועה הציונית לכל ענפיה, לכל התיאוריות שלו והאגפים וכולי וכולי. מה היה המצב הסוציאלי של יהדות ירחם? במה בעיקר התעסקו היהודים? האם היו אצלכם גם נוער עובד, פועלים, בעלי מלאכה וכולי? תשתדל לתאר את המרקם הסוציאלי של היהודים דאז. המרקם הסוציאלי של היהודים... עד פלישת הסובייטים. המרקם הסוציאלי של היהודים בשבלי, בליטא, בעיר שלי, היה רב גווני. היו גם עשירים, גם בינוניים, פקידים וגם פועלים. כן. למשל, בעיר שלנו הייתה בית חרושת גדולה, ענקית, הכי גדולה בארצות הבלטיות, על שם המנהל היהודי דאז פרנקל. ושם עבדו הרבה מאות יהודים כפועלים מקצועיים. היו עשירים אצלנו, היו בוננים. אבל צריך לומר, עכשיו קשה לתאר לעצמנו את המצב. לא הייתי אומר האידילי, אבל היה יחס הוגן בכל השכבות של יהדות ליטא ובשבלי. הייתה הבנה בין העשירים ובין העניים. אני לא אומר שהעשירים נתנו את הכסף לעני, אבל הייתה הבנה, הייתה קהילה יהודית חזקה עם בתי ספר עבריים, עם בית מושב זקנים, עם בית יתומים, עם קהילה יהודית ענפה וגדלה וחזקה. ובתנועות הנוער בשבלי היו אנשים צעירים מכל הגוונים, מהפועל עד העשיר. אני אומר עד, אבל לא כולל העשיר. בדרך כלל מהעשירים, באמת העשירים, פחות היו פעילים בתנועות הנוער. בכל התנועות, וגם בביתן.
היו איזה סימנים של התבוללות בין הנוער היהודי או היהדות בעירכם? ובאיזה שכבות זה היה? מי שיודע יהדות ליטא יודע. זו הייתה היהודית, היהדות הנפלאה היחידה בעולם שבכלל לא ידע מה זה התבוללות. זאת אומרת, יהודית, יהדות מקורית. יהדות מקורית, עם הישיבות שלה המפורסמים בפוניבש. ישיבה כזו עכשיו נמצאת בבני ברק דרך אגב. ישיבה בתלש, בסלבודקה. ולא צריך לשכוח שהרב, שהגאון מווילנה, יהודי ליטאי ממש. יהדות ליטא לא ידע מה זה לדבר בשפה אחרת, פרט לשפה העברית ויידיש. כמובן, כמו שהזכרתי קודם, אנחנו יודעים יפה את השפה הממלכתית הליטאית. אבל בינינו לבין עצמנו, היינו יהודים ב-100%. אנחנו יהודים בליטא גרו והיינו במצב של מדינה במדינה. הליטאים נתנו חופש ביטוי ופעילות מוחלטת בכל הכיוונים. זאת אומרת, השלטון הליטאי הדמוקרטי עד פלישת הסובייטים לא היה עוין לפעולה הציונית והלאומית של יהדות עירכם. לא רק שלא היה עוין, צריך להזכיר למשל את הנשיא הראשון והאחרון של ליטא, של ליטאים, אנטנס סמטונה, שעליו אמרו שהוא המסרק הקטן של ארצות הבלטיות. ודרך אגב, הוא היה מאוד בקיא בספרות היוונית העתיקה. אני זוכר כשז'בוטינסקי בא לליטא כמה פעמים, הוא ביקר את הנשיא דאז של ליטא ונהל איתו שיחות מעניינות על התרבות היוונית ונושאים אקטואליים. בזמן, דרך אגב, בזמן נשיאות של סמטונה, היהודים נהנו מחופש מוחלט. סמטונה, שהיה, וכדאי להזכיר את זה, שהיה בעצמו רועה צאן, גמר את האוניברסיטה בקזאן, היה אדם אינטלקטואלי ואנושי מכל הבחינות. פרוגרסיבי. הליטאים הקיצוניים, הפשיסטים, אנטישמים, קראו את סמטונה המלך היהודי. וצריך לומר, למרות זה שליטא נמצא על גבול עם גרמניה, על גבול מהיטלר, הוא, למרות הוא, היהודים בליטא יכולו להזיק ממד. הוא לא נתן לאנטישמים לליטא להתחזק ולהתגבר, לעשות לנו פרעות. ולא במקרה שבאו הסובייטים מליטא, והוא ברח מליטא לגרמניה, הוא לא רצה להישאר גרמניה, הוא עזב גרמניה והוגלה ונסע לארצות הברית. זה האדם כביר שהיהודים באמת יכולים לא לשכוח אותו. זה מה באמת אחת מחסדי אומות העולם. היה בעירכם היה איזה תיאטרון יהודי, עברי או הצגות? אם אנחנו מדברים בכלל על התרבות היהודית בליטא, צריך להזכיר שאצלנו בליטא יצאו בזמנו כמה עיתונים יומיים ביידיש. למרות שהיינו רק 160 אלף איש, כאילו. בכל ליטא? כן, בכל ליטא. יצאו עיתון יומי גדול מפורסם בהשפעת הציונים הכלליים, די יידיש שטימה, דוס וורט, מצאס, ודר מומנט, מהרז'וניסטים ופוקסבט מהיודישיסטים. בליטא לא היה תיאטרון סדיר קבוע יהודי. היו באים מחוץ לארץ מזמן לזמן. או היו משתקים בליטא לעונה לכמה עונות. ודרך אגב, ההורים של מייק בולשטיין
לא שנה אחת פעלו ושיחקו בליטה, בקובנה, בעיר הבירה של ליטה דאז. זה עבר עליו בירושה. בוודאי שזה עבר בירושה. ותיאטרון של חוב אבנים לא היו לכם? היו, היו תיאטרון של חובונים, אבל זה לא התפתח. זה לא התפתח. רק על יד הגימנסיות היו הצגות, כלומר אליו. אנחנו שאבנו את החומר התרבותי פרט ליידיש. החומר רב מפולניה היהודית הגדולה. העברית, שפולניה יצאו עיתונים בשפה העברית, וקיבלו כל הנוער הציונים בכל הגוונים שלהם מוורשה. וכמובן, היינו מקבלים עיתונות עברית מארץ ישראל. אם זה היה הדבר, או אם זה היה המשקיף, או אם זה היה דור היום. איך אפשר לקבוע מתי התנועה הציונית בליטה ולהילחם בתוכה ירדה למחתרת? והוסלה על ידי הסוויית. לאיזה שנה זה שייך אחרי הפלישה של הסוויית? כמה שנים או כמה זמן עוד החזקתם מעמד? עם כיבוש הסוויתים את ליטה, אנחנו תקף ירדנו במחתרת. אנחנו הוצאנו מהחוק. עבודה הציני שלנו המחתרתית, איך שהזכרתי קודם, נמשכה כל הזמן, עד פרוץ המלחמה בין הסובייטים ובין הגרמנים. איך שהזכרתי קודם לכן, אני אישית, שבוע אחד לפני פרוץ המלחמה, נפגשתי בווילנה עם נציב ביתר ליטה, יוסף גלזמן, שנהרג אחרי הגרמנים בווילנה על ידי הגרמנים. בשם... קביעת עובדות, היה מקובל בתנועת ביתר שכל חבר לתנועה בין בחור בין בחורה, היו לובשים מדים והיה איזה מסדר צבאי, איזה משמעת, מה היה המבנה הארגוני? דומני שהמבנה הארגוני בדרך כלל בביתר היה דומה לכל מבנה ארגוני בתנועת נוער בליטה. לכל תנועת נוער בליטה היה הניפורמה שלו, עם הצבעים שלו, עם המסדרים שלו. אצלנו בביתר, איך שכבר הזכרתי בראשית השיחה איתך, הייתה עבודה ענפית גדולה בתחום התרבות, ברבים, כיתות, מסדרים, כן. אבל המבנה הזה... ואנחנו הבנונו, על מנת לתת איזושהי צורה כזו ארגונית חזקה, אנחנו יכולים לתת גם על ידי זה, שאנחנו נתן איזו מסגרת מוסיימת בהליכה החיצונית שלנו. בהתנהגות. בהתנהגות שלנו. אנחנו, כן, אנחנו שחונכנו, אני חושב שחלק מאיתנו משתדל כך להיות על הגישה ועל הרעיון של הדר, הדר יהודי, כזה מלכותי יהודי, יפה, לא רק, לא סתם מילולי. אנחנו חונכנו לכיוון זה, שיבוא יום הימים ואנחנו נצטרך גם לקחת, פרט לחרמש, לקחת גם את הרובה, על מנת להגן ולשחרר את האדמות שלנו. אדמות ארץ ישראל. בשביל זה השתדלנו עד כמה זה היה אפשרי בצורה פשוטה ככה, לעשות מסדרים ככה, אני יודע, אולי צבעים, היית אומר צבעים, צבעים גרד היו כבר, כשבליטה ובפולן התארגנו כבר הארגון הצבאי לאומי, זה כבר היה צבאי מובהק. אבל כן היה ארגון נוער
שכל נער אוהב איזה סדר מסוים, איזה מסדר, איזה הליכה חצי צבאית כזו, בסדר מסוים, עם חגורה, עם תלבושת, עם עניבה זו כחולה, וזה בזה בתי המסדר שם, העבודה, הארגונית, הסדר הארגונית הצבאית שלנו, איך שאתה מבין את זה. הפנימית. הפנימית, כן, כן. המשמעת, נכון, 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 המשמעת, המשמעת. ועוד אולי תוכל גם לספר, זה היה לו חשוב מאוד, אם היו בעירכם מקומות הכשרה, נו נגיד של החלוץ או של איזה שהם ארגונים אחרים, שהכשירו את הנוער להיות פועלים בארץ בפועל. איך שנזכרת קודם, בעיר שלנו היו תני נוער מכל הגוונים, ו... לא כל ספק שהחלוץ שיחק תפקיד די חשוב גם בעירנו, וזו עובדה שהם היו מהראשונים שארגנו את ההכשרות בעיר שלנו. ואנחנו, ארגונו ביתר שהוקם יותר מאוחר, אנחנו אחריהם, בדקותיהם, גם כרגענו את ההכשרות שלנו גם כן בעיר שלנו. בניסיון שלהם. לכל ספק שההכשרות של התנועת הנוער של החלוץ או של המזרחי או של הציוני הכלליים הושפעו גם עלינו. ואנחנו הבינונו שאמנת לעלות ישראל, אנחנו נצטרך במשהו להתקיים, במשהו לעזור לארץ. ובלי עבודה יומיומית אי אפשר זה. אנחנו נכשלנו את עצמנו, חלק גדול מאיתנו נכשל כבר את עצמנו מבחינה רוחנית ופיזית לרעיון הזה. תגיד בבקשה, מתי החלטת לעלות ארצה? ואיך זה היה? הלא זה סוף הדרך שלך. בארץ אתה התחלת בדרך חדשה, אבל שם זה נגמרה הפעולה שלך. מתי זה היה? ואיך זה התהווה? כמו שהזכרתי, המגמה והתפקיד הכי חשוב שכל חבר שהתנועה בביתר הייתה עלייה לישראל. אבל היו סיבות שלא אפשרו לנו, לרוב שלנו, להגשים את הרעיון הזה, וביניהם, כמו שאמרתי, עניין הסרטיפיקטים. לנו סרטיפיקט היה טאבו, אסור היה. איך לעלות? עלייה בלתי לגלית, זה לא פשוט. גם זה היה צריך הרבה כספים. התנועה שלנו הייתה אומנם תנועה די חזקה, די מוכרת בליטא, אבל ענייה בכספים, בלי מקורות. זאת אומרת, כל אחד היה צריך להיות ישראל על חשבונו הוא. ובינינו, רוב האנשים היו או מהפועלים או מעמד הבינוני. לא יכלו להשוות לעצמם את ההוצאות האלה. אני זוכר, בחור אחד, שיכול היה לעזוב את ליטא ולעלות, אנחנו בין עצמנו אספנו כסף על מנת לעזור לו לעלות. שלא הייתה היכולת הכספית לעמוד בהוצאות הכספיים. אני אישית, מיום שהתבגרתי, חשבתי על העלייה לארץ. אבל היו סיבות משפחתיות די מסבכות. אבא שלי למשל היה נכה משותק. אני כבן יחיד הייתי צריך לפנס גם אותו וגם את אמא החולה שלי, חולת לב. ושהאחיות שלי כבר נישאו ולמשפחות שלהם.
לא הייתה לפשוט ההזדמנות המינימלית, האובייקטיבית, לעזוב אותם. מי יפנס אותם? אני היחיד. וככה, מיום, הייתי מוכרח לדחות את הרעיון העלייה, למרות שתמיד זמד לפניי. והנה, אחרי הרבה שנים, אחרי כמעט אחרי 40 שנה, עלה בידי להגשים את חזון נעוריי. ואני מאושר מאוד שכוחות הכל, אחרי כל הסבל הגדול והנורא שעבר על עם יהודי ועליי, עלה בידי להגשים את זה, מה שלא יכולתי להגשים כשהייתי צעיר. באיזה שנה עלית? עליתי לישראל בשנת 69, ב-19 במרץ, מווילנה, מליטא, אחרי ששהיתי בהכנות הסגר 10 שנים עקב הפעילות הציונית שלי. אם אתה רוצה, בבקשה, אני יכול לספר לך בכמה מילים על העבודה הציונית בזמן המלחמה, בזמן האבקואציה מליטא לאסיה קטנה שבו הייתי במשך כמה שנים, והסיבות שהביאיתי למעצרים כציונים. זה הלא הכי מעניין, זה מה שאני מושך אותך כל הזמן שתספר. וגם תגיד מה הייתה ההתרשמות שלך מחיסול התנועה הציונית, אם נשארו שרידי התנועה הזאת אחרי שעזבת את רוסיה. זו עובדה שהציונות, הרעיון הציוני היה כה חזק בלבנו, בוודאי בלבי גם כן, שמתוך הרגע שהארגמנים פלשו לליטא ואני עזבתי את הבית שלי, פרחתי מהבית שלי, חשבתי איך להגיע לגבול הסובייט הפרסי, עמד משמה להגיע לישראל. ובדרך, דרך אגב, אולי גם זה צריך להזכיר, בני שהחיים לומדים במקום, הייתי צעיר, ויחד עם כל האכזריות של המלחמה, פגשתי בחברת חיים שלי, באשתי, שנינו רבנו ללחם, ממש רבנו ללחם, היינו בסופחוזים, במשק ענקי גדול בברית המצות, בצפון, במחוז קירוב. זה מה שהיה פעם וירקה. נכון. ומשם אנחנו שנים ברחנו, ללא כל פרטה, ללא פת לחם, רעבים ויחפים, ממש יחפים. שמנו לפנינו את המטרה להגיע באיזושהי צורה לאסיה קטנה, אמת להגיע לגבול הפרסי. אולי משם נוכל לחמוק ולהגיע דרך איראן לישראל. אני כבר לא אעמוד על הדרך הקשה שהיה לנו מרוסיה הצפונית עד שהגענו לאסיה, רב הכל צד ושאר. כשבאנו לאסיה קטנה, בעיר מארי, שבטורקסטן,
נודע לנו שהרבה צעירים כמוני, כאשתי, חשוב גם כן לעבור את הגבול, אבל רובם לא הצליחו, נתפסו, וגם חלק בודדים הוצאו להורג, ולכן יהודים, כן, להורג. ודרך אגב, חבר הארגון שלנו, שעכשיו גם משורר, ליפה פישר, בספרו, הפרחמחר אין לגר, מזכיר את הפרט הזה. הוא היה גם כן בין אלה שרצו לחצות את הגבול, ואחד ביניהם נידון למוות, הוצא להורג. אך ששמענו אנו את הידיעה שהמוחסמים כאלה שאי אפשר לעבור, נתקענו בעסק קטנה וחזרנו לאוזבקיסטן, ושמה בשם בדוי, במסמכים מוסייפים כאזרח פולני, שהיתי וחייתי כמה שנים. קיבלתי מסמכים מזייפים כפולני יהודי על מנת יחד עם הפולנים לצאת את ברית המועצות כפולני, כאזרח פולני. זה היה בשנת 42 עד 5. על סמך המסמכים האלה, אם לא הייתי נתפס, הייתי כבר בזמנו, ב-26, עולה ישראל יחד עם הרבה יהודים פולניה שהגיעו דרך איראן לישראל. בהיותי באוזבקיסטן, בביתי, ארגנתי קבוצה של צעירים כמוני, שכולנו ראינו ללחם, ציונים מכל המפלגות. ודרך אגב, עד היום אני לא יכול לומר מי לאיזה מפלגה ישתייך. לא הייתה לנו שאלה, לא אכפת לנו לאיזה מפלגה הוא ישתייך אז. וזה הכי טוב. וזה היה הכי טוב. לא אכפת לנו. לא שאלנו. אולי במקרה, באמת אני לא יכול להבליט ולומר שזה היה מפלגה זו או אחרת. אחריכם במקרה נודע לי שזה היה מתנה זו או אחרת. אבל אז לא אכפת לנו. ישראל, הדגל הכחול לבן, זה מה שהחיל איתנו. ויצאי בבית, בחדר שלנו, שאנחנו רבנו ללחם, שהמים בלי סוכר היה התה שלנו. זו הייתה מחתרת, במלוא מעמד מילה, התוספנו סלי, וביניהם, אני צריך להזכיר את זה, אני צריך לשכוח את זה. נפגשנו ביזמתי שלי עם המשורר הדגול של ליטא דאז, הציוני, העיתוני המפורסם, יעקב גוטליב. יעקב גוטליב זה שהיה דווקא מתנועת צאס, אבל אז לא אכפת לי, ועכשיו לא אכפת לי כמובן. אנחנו קשרנו קשר איתי בינינו. ויעקב גוטליב זה שהשתתף באופן קבוע באיש שטימה, בדסוורט. זה היה התקווה של השירה העברית בליטא. אנחנו נפגשנו כמה פעמים אצלי. כיוון שלא ידעתי שעוקבים אחריי. וחוץ מזה, אני צריך להודות שהקונספירציה שלי קצת היה נאיבית. מפגרת. מפגרת קצת, כן. ניהלתי התכתבות שלא צריך להתכתב. אפילו, אין לי עכשיו מכתב כמובן, עם מנחם בגין שהיה אז בצבא הפולני, על יד פרגנה, אם אני לא טועה.
וקיבלתי אפילו תשובה מאיתו. אני זוכר שכתבתי אז, כן, בבקשה? גם בבוזורוק. כן, כן. אני זוכר שאני כתבתי אז, מהי גורל היהודי, צעירים מילית הציונים? האם אתה חושב שאנחנו נוכל בצורה זו או אחרת לעזוב בברית המועצות לעלות ישראל? באופן גלוי כתבתי לו ככה. קיבלתי אותו מכתב, והוא באמת כתב ברורות שבינתיים הוא רואה את הסיכויים שאנחנו, יהודי אליטה, נוכל להשתחרר מהמצב הזה. בוודאי שמכתב מהתכתבות שלי איתו עם יעקב גוטליב, שאחרי כן גר בטורקמניה, התכתבות הזו נפלה בידי KGB. הם בכלל עקבו אחרי כל צעיר מארצות הבלטיות. הם ידעו שאי אפשר לסמוך על צעיר יהודי מארצות הבלטיות, שהיכנחו בכלל בכיוון אחר. עקבו אחריי. אני לא שמתי לב, ואני נהלתי את התכתבות והפגישות עם הצעירים, אם זה היה בווקיל בזאר בטורקמניה, אם זה היה בקרמנה שבאוזבקיסטן. בוודאי שההתכתבות הזו גם כן השפיעה על מעצרי ב-24 ביולי 1945. אני לא אומר שאנו קשר איזה מרכז שני כללי באסיה קטנה, אבל אני קשר הדוק בינינו בין עצמנו בין הצעירים. עבודה ציונית מחתרתית בין קבוצות קטנות שאיננו היו נוסעות לדרום. להגשמה את הרעיון הציוני ולעלייה. כמה שנים היית במאסר בסך הכל? כשאתה מדבר על המאסר, אני עוד רוצה להזכיר לך משהו. מדוע נאסרתי, איך נאסרתי? זה דמיין יהיה קצת מעניין אנשים שלא יודעים את המציאות הסובייטית. אני אישית, הייתה לי חולשה לכתיבה. בזמנו הייתי עיתונאי ולקחתי חלק ביידיש שטים מומנט. כשהייתי בקרמנה באסיה קטנה וראיתי את ידי בוכר, נפגש איתם, חשבתי על רעיון כזה, להנציח את הילדות ואת ההווי של יהודי בוכרה, אמנת כשהגיע לישראל, יוכל לפרסם את זה. התחלתי לכתוב בעברית כמובן על מצב יהודי בוכרה. כתבתי בעברית וגם כמה שירים ביידיש בפרוזה. המצב של הפליטים היהודים בברית המועצות, ובין השירים שיר אחד שהשוויתי את סטלין מהיטלר. אתה זוכר אותו? אני לצערי הרב לא זוכר אותו, אבל לשכנתי הרב הסתרתי דווקא שיר הזה בחצר. וכשבאו בלילה חג, ב-24 ביולי 45 לסורתי, זה היה ב-2 בלילה, האקלים שם יבש, ישנים שם בחצר. פתאום ניגשה אליי הבעל הבית שלי, יהודיה בבוכרה, אמרה לי, תקום, תקום, יעקב, ברוסית. התעוררתי, פקחתי עיניי, היה כבר 2 בלילה, ראיתי. על המבנים הקטנים, הקיביטקה, איך שאומרים, עומדים אנשים 50 עם אוטומטים, ולדי כמה אנשים, וברוסית אומרים, ניכנס על החדר שלך.
הראינו צו מסר, חיפוש. עשו חיפוש, מצאו את המאמר שלי על ידי בוחרה. מאמר לאומי ומובהק, אבל מבלי להשים בוף מובהק את המשטר הסובייטי. את זה שישמתי את היטלר, את סטלין היטלר, זה היה מוסתר במקום אחר וזה הם לא מצאו. ואחרי החיפוש הזה, בשתיים בלילה, כשאשתי הייתה בהריון, בחודש 50, הילדה שלי, שעכשיו היא כבר אם לשלוש בנות, אז לקחו אותי בלילה, בשתיים בלילה, הובילו אותי ישר במסעית מהעירה הקטנה קרמנה לבוכרה, איפה ששם אותי במרתף, ושם נהלו שנה וחצי חקירה פנימית, עד שקיבלתי 10 שנות מאסר עבור הפעולות הציונית שלי. נו, מר יעקב, אתה יודע את יחסי אליך, ואני בהקשבה רבה שמעתי את כל מה שסיפרת, וזה באמת יהווה חלק מאותו החומר שהמכון ליהדות זמננו והמדור לתיעוד בעל פה אוסיף על שנות ה-30 וה-40. אני מודה לך מאוד, אני מאחל לך הצלחה בעבודתך המאוד חשובה, אפילו לטובתנו, לטובת ארגון אסירי ציון, שתצליח גם לך. תודה רבה. תודה רבה. תודה רבה, בבקשה.